ברכות ההודעה. תקנו רבותינו ברכות תעודות הקודש ברוך הוא, לא רק על ברכות הנהנין או ברכות הריח שאדם נהנה מהם, אלא ברכות הודעה לקודש ברוך הוא, על שאדם זכה להינצל בפרענות. אומרת הגמרא, מסכת ברכות דף נון דלת עמוד ב', ארבעה צריכים להודות, ואלו הם: יורדי היה באוניות, הולכי מדברות, מי שהיה חבוש בבית הסוהר ויצא, מי שהיה חולה ונתרפא. אלו ארבעה. כולם יסודותם בהרי הקודש, בספר תהילים, מזמור ק"ז, שומעים אותו בפסח. שם כתוב כל ארבעה דברים האלה. יורדי היה באוניות, עשה מלאכה מים רבים, הם הראו מעשי אדוני, נפלא אותם במצולה. ויאמר, ויעמד רוח שערה, תרומם גלב, יעלו שמיים, ירדו תהומות. אחר כך, ישלח קים שערה לדממה, ויחשו גליהם, ידעו לשם חסדו, נפלאו אותם בני אדם. אחר כך יש גם כן הולכי מדברות, טעו במדבר בשימון דרך, עיר מושב לא מצאו, רעבים, גם צמאים, לשם בהם תעטוף, וישחקו אל השם ועשה להם, ידעו להשם חסדו לפני אותם בני אדם. מי שעשו לו את העצורים, אסירי עוני וברזל, כן, מצרים להם, וישחקו אל השם ועשה להם, ידעו להשם חסדו. וכן יש לנו כל אותם הדברים בעצמם כתובים בספר תהילים שצריכים להודות. ומה מודים? ברכת הגומל. הגומל החייבים טובות שגמרה לכל טוב. אף על פי שבפסוק כתוב דברים של סכנה, טעו במדבר ושמות דרך, רעבים גם צמאים, יורדי היה באוניות, אחר כך ויאמר ותחולי רוח שערה, תומם גלב. כל הדברים כתובים שסכנה, אבל זה לא דווקא. הפסוק אומר, מה שרגיל להיות, אבל לא שחובה להיות דבר כזה. כל אלה ארבעה דברים, אפילו שלא הראה להם שום סכנה. הלכו למשרים, הלכו במדבר, לא טעו, הלכו במדבר שלהם, כמו שהם רוצים, הגיעו. אור הים, לא היה רוח שערה ולא שום דבר. היה ים שקט, כמו שמן. ולכן האונייה הזאת למישרים, אפילו אחי, בכל אופן עושים שם, כיוון שיכול להיות שיקרות סכנה, אלה כמו שיש סכנה, לכן צריך לברך ברכת הגומל. מה מברך? הגומל לחייבים טובות שגמרה לכל טוב. יש אומרים חייבים טובים, זה טעות מסכנים. שימו לב, הגומל הקדוש ברוך הוא לחייבים, גומל להם טובות. חייבים טובים זה לא יכול להיות. אם זה חייבים זה לא טובים. גומל לחייבים טובות, שגומל להם טוב. אומר מרן בית יוסף, מפרש את הפסוק. מה פירוש הברכה? הגומל לחייבים טובות. הקדוש ברוך הוא, ברוב רחמיו, ברוב חסדיו, אפילו שאדם הוא חייב. חייב, צריך להיפרע ממנו. אפילו הכי גומל לא טוב. ולא רע. גומל לא קדוש ברוך הוא. למה? רחמה בכל מעשיו. העולם אמרת, ככה דרך העולם. הם מוכרחים ללכת בשביל הפרנסה שלהם. יורדי היה באוניות עושים את זה בפרנסה שלהם. לא שהולכים לטייל, אלא הולכים בשביל הפרנסה. וככה דרך העולם. תכן הקדוש ברוך הוא גומל להם טובות. שגמרה לכל טוב, שאני כאחד מהם, מאחד מהחייבים האלה, שאני לא ראוי. אבל ברוב רחמה עושה לנו חסד ואמת, גואל אותנו, מציל אותנו, מחיה אותנו, השתבח שמו. זו הברכה שאדם מברך, נותן תודה לקדוש ברוך הוא על שגמר אותו טוב. כל אלה ארבעה צריכים לברך, אפילו לא היו בהם שום סכנה, כמו שאמרתי.
חכמי אשכנז עם חכמי ספרד נחלקו בדבר הזה. הראש כותב, חכמי אשכנז אומרים, אין מברכים ארבעה ברכות אלה, אלא בדרכי סכנה. למשל, הולכים לדברות, הם הולכים מעיר לעיר, אבל זה לא סכנה. אבל במדינה למדינה, במדינה למדינה, יש מדברות, יש שם לפעמים דסטים מזוין, יש פעמים חיות רעות, לכן צריכים לברך. אבל מעיר לעיר, כמה שזה קרוב, לא, בתוך המדינה, זה לא צריך לברך. לדעת חכמי אשכנז, ודעת חכמי ספרד, כל דרך שהיא, כל דרכים בהסכת סכנה. לכן אפילו נוסע מעיר לעיר, צריך לברך. אלא שכותבים, והוא שהולך שיעור פרסה, שיעור פרסה. פרסה, לא בערום מה זה פרסה. פרסה, אנחנו יודעים כמה זה. פרסה, זה ארבעה מילין, זה ארבעה קילומטר. ארבעה קילומטר זה שיעור פרסה. אבל אם אדם נוסע שיעור פרסה, נוסע ברכב, לא הולך ברגל, נוסע ברכב, שיעור פרסה זה שלוש ארבע דקות מגיע. אז על זה יצטרך לבד. יברך הגומל, בספר פתח הדביר עמוד על השאלה הזאת. אם הפירוש פרסה, שטח של פרסה, לנו ארבעה מילין, שהם ארבעה קילומטר, או שיעור של מהלך בינוני בין הפרסה. הוא הולך פרסה, כמה הוא הולך את זה? הוא הולך את זה בשעה וחומש. הכל מיל אדם הולך בשמונה עשר רגעים. ארבעה מילין זה שעה וחומש. אז אם זה צריך להיות בשיעור של הלך, של הליכה רגילה, או בשיעור של שהייה. כמה שוהה בזמן הזה? הרב החמיר ואמר, כמו שאמרו חכמים פרסה, אין לנו למה שאמרו חכמים. לנו ארבעה מילים, ארבעה קילומטר. לא אכפת לי אם הוא הולך את זה בדרך, בלוך רגיל, או שהוא יושב ברכב, ונוסע ברכב. אין הפרש. כך הרב העלה. הסכים אותו שלי חמיד. אבל אני אומר, כדי לא להרבות מחלוקת בין הספרדים לאשכנזים, די לנו שהם לא מברכים בכלל מעיר לעיר. די לנו לומר, שיעור פרסה, שיעור שהיה של פרסה. כמו שאדם הולך ברגל, שיעור של פרסה ארבע מילין, כמה זה צריך להיות? שעה ושתים עשרה דקות. כך נסיעה במשך שעה ושתים עשרה דקות. גם כן מברך הגומל. פחות מזה לא יברך הגומל. לא להרבות מחלוקת. הוא נעה במדינה נדינה. אומרים מעיר לעיר, טוב מעיר לעיר, אבל יש זמן. לכן צריך שיהיה שיעור שהייה. כותב בספר אורחות חיים של רבי חיים מלוניל. הוא כותב, חכמים אמרו בברכות נ"ה, כל העובר תחת קיר נטוי, זה סכנה. פותחים את הפקסים שלו, מזכירים עוונותיו. על מה הוא בוטח? שהוא ילך במקום סכנה. קיר נטוי, שאמרו כל רגע עלול ליפול. הוא ילך ליפול בסכנה. לכן פותחים לו את הפקס שלו, מזכירים לו מזכירים עוונותיו. מקשים רוחות חיים. אם כן, מאדם שעבה בקיר נטוי. יברך הגומל? אומר לא, לא יברך הגומל. למה? אומר, קיר נטוי, כמה שיהיה ארוך, זה זמן קצר. ברגע אחד יוצא מהסכנה. לא דומה להולך מדברות, שהולך לשהייה, שהוא שוהה במקום סכנה. משמע מדבריו, שהשהייה עקר. לא שיעור הלוך רגלי, אלא שיעור ששעה ושתים עשרה דקות. הלוך ושוב רק כן, מצטרפים. למשל נוסע לתל אביב. נוסעת תל אביב זה 50 דקות מגעים בחזרה, גם כן עוד 50 דקות, הנה יש לו כבר שיעור, יברך הגומל. נוסע לחיפה כל שכן וכל שכן. כל נסיע מעיר לעיר, זה כנקרא שמו, הולכים מדברות, בכלל הולכים מדברות. כבר אמרתי שמה שכתוב בפסוק, טעו במדבר ושמו דרך, לאו דווקא. שככה תלך הוא, שיכול לבוא לידי סכנה כזאת.
אבל בדינה לא בעינן. כל הדברים האלה שכתובים בספר תהילים, אינם רק על מקרים שיוצאים מן הכלל. ומה שיכול להיות על ידי כך, לכן צריכים להודות. שהכל יהיה בדברו. גם הרמב"ן בספר תורת האדם הוא אומר, חכמי אשכנז היו אומרים, אין חולה שנתרפא מברך אלא חולה שהיה בו סכנה, כגון מכה של חלל כיוצא בזה שהיה בו סכנה וניצול. זה נס גדול, לכן צריך לברך. אבל אם היה חולה כלשהו, לא. ואני אומר, אפילו חולה כלשהו צריך לברך. ופני יש האדם שנפל למטה, היה חולה ונפל למטה, צריך פרקליטים גדולים שיצילו אותו, בשמיים מקטרגים עליו. כמו שכתוב, השטן מקטרג בשעת הסכנה. גם כזה שנפל לחולי, כל החולי בעסקת סכנה, כך כותב הרמב"ן. לכן צריך פרקליטים גדולים, ולא יהיו פרקליטים, תורה, מצוות, מעשים טובים. מביאים, רואים את זה בקשר לו. ראו להינצל, לא ראו להינצל. אולי הקדוש ברוך הוא, יחס עליו, מציל אותו. צריך לברך בחג הגומל. לכן אפילו חולי שאין בו סכנה. כגון למשל, חלה בעיניים שלו. לא היה צריך אפילו לפון המטה. הלך לבית חולים, הלך אצל רופא מומחה, וטפל לו בעיניים שלו. חולי עיניים זה לפעמים סכנה. כמו שכותב מרן באחות שבת, אומר, אם היה יורד לו מרוב דלקת, יורד לו דמעות. דמעות עובדים בעיניים שלו. או שיש מוגלה בזוויות העין. זה סימן שזה מחלה קשה. מחיילים עליו שבת, כך כותב מרן. כי זה סכנה. האיש הזה הלך לבית חולים. היה רופא מומחה, טפל בו, שם לו משחת, שם לו פה, מעט צורים, מעט דבש, וברוך השם, הלך חזר הביתה. חלש, בריא. קשרנו את זה, אל תעשי את זה רק אחרי 24 שעות. בלש, עבדי זה. כן? אחרי 24 שעות, ברוך השם, הוא בריא. הוא פותח את זה, הוא פותח את עינו, ברוך השם. צריך לברך בחד הגומל. זה לא תלוי במיטה. בשכה או לא שכה, זה תלוי אם היה חולי, וזה חולי, זה חולי, כמו שכן לפעמים יש בו סכנה, כמו שאמרנו. כדברי הרמב"ן, שבכל חולי, כך הדין, כך כותב המאירי, כך כותב הרשב"א, כך כותב הר"ן, כך כותב אוהל מועד, הרבה ראשונים מהספרדים, כולם כתבו כל חולי. הרב הרמה רבי משה סרלש אשכנזי, אז נצא לפסוק כמו אשכנזים. הבית חדש, גם הוא אשכנזי, חלק עליו. אמר לא, אפילו כל חולי. כן, כך הדין באמת. אפילו כל חולי, אנחנו לא צריכים עזרתם של האשכנזים. יש לנו מרן, מרן פסק כל חולי, ככה לך, כמו מרן. אפילו חולי, כמו שאמרתי, שלא צריך לשקול במטה שלושה ימים, שום דבר. היה לו כאב באוזן, והלך בעין, והלך לרופא, והרופא טפל בו, ואחרי יום אחד קם והלך כרגיל. אפילו אחי, כמה שהיה חולי, זה חולי. צריך לברך בחד הגומל. זה הכל נמשך כמו במחלוקת של מלחמת דברות. שהאשכנזים אומרים, צריך לוקחים את דברות ממדינה למדינה, שאז יש נסטים, יש חיות רעות, אבל מי מעיר לעיר לא צריך. ואנחנו סוברים, אפילו מעיר לעיר לברך. כן, כמו זה, כמו זה. הכל נמשך בעניין אחד. יורדי הים באוניות, עושים מלאכה ומים רבים. אלה שהם נוסעים באונייה, נוסעים למקום למקום, בשביל שזה לפרנסתם. כל ימיה, כל הנסיעות שלהם דרך אונייה. לא היו מטוסים בעולם, כבר היו נוסעים באונייה. לפעמים קורה באונייה,
יהיה רוח שערה, ויהיה כל מיני צרות. אני, כיוון שאפשר שיהיה דבר כזה, אפילו לא קרה כלום. האונייה הלכה כמו שמן. אפילו אחי, כשהגיע לחוף מפתחים, למחוס אותו לשלום, צריך לבדל בחיית הגומל. אין צורך לומר, האדם שהלך לשוט בתוך הים, ונסחף, היה מערבולת, ונסחף, ואחר כך בכוחות איתנים, נתגבר הרבה עד שהגיע לחוף, ונצול. גם זה צריך לברך בחיית הגומל. אני, כל העניינים של ללכת לשוט עד מהים, כל זה לא, דבר לא טוב. למה אדם נכנס למחלה סכנה? בשביל מה? אדם שהוא חייב, חייב. אבל הוא לא חייב. למה צריך להיכנס למקומות כאלה? אפילו ללכת לעשות תבילה. אני אעשה תבילה בתוך הים. יש מקוואות לעשות תבילה. אין מקווה לא יעשה תבילה. מי מכריח אותו? הרבה הלכו מסכנים לעשות תבילה ונטבעו. ומתו. לא חבל, בשביל מצווה אחת של תבילה, הלך כל החיים שלו. לא חבל, ידע, משרתה מאוד לנפשותיכם. הנוסע במטוס, מדינה למדינה, קודם כל נוסע מפה לאמריקה, או לאמריקה לפה, או לצרפת. נוסע במטוס, בשעות. צריך לברך בחיית הגומל כשיגיע למחוז ארצו, לשלום. אז יברך בחיית הגומל. גם על זה, כשהיו תחילת הטיסות, ירד מחלוקת באשכנזים. בספרדים לא ראיתי מחלוקות. אחרי שהספרדים אף פעם לא עושים מחלוקות. אשכנזים מחלוקת עצומה. זה אומר צריך לברך הגומל, זה אומר לא צריך הגומל. היה גאון חריף מאוד, רגל שובר. הוא הראשון שנשאל בזה. מה הוא עונה? הוא אומר, הגמרא אומרת לכם דרכים. אז הוא אומר, גמרא בחולין קוף למתת כתוב, שנוסע בשמיים ונוכל שמו דרך. כי יקרק הספות לפניך בדרך. אם היה אגבי אילה למעלה, היה איזה אופן קוני למעלה, לא חייב לטפל בו. כן, זה לא דרך. הלכי דרכים, זה לא דרך. כך נעד, באמת מסכים, הלכי דרכים. הפסוק כזה דרכים, תעובה מדבר בשום הדרך. נכון בשום הדרך. הרמב״ם לא כתב מילת דרכים בכלל. כתב הלכי מדברות. אם זה מעכב מילת דרך, למה לא כתב זה הרמב״ם? דיוקים בעניות, אבל לא כך. הדין הוא, הטיסה לא פחות מסוכנת, וחייב אדם, כשמגיע לנוחות אותו לשלום, חייב לברך. או אפילו במסוק. אדם נוצא בעיר, לא נוסע חוץ לעיר. כמו חיילי צהל, פעמים נקראים, הקצינים שלהם, נקראים להם מקום למקום. לוקחים מסוק ונוסעים. אם יש שיעור שעה או 12 דקות הליכה בעזרה, צריכים לברך הגומל. ומי שתפקידו בכך והוא מחיל האוויר, כל פעם ככה נוסע. יברך משבת לשבת. כמו נהג מוניות. נהג מונית, הוא הולך כמה פעמים ביום לתל אביב. מה, כל פעם יברך הגומל? 10 הגומל יברך? 7 ביום ילתיך? לא. משבת לשבת, בשבת, ברוך השם, באה שבת, באה מנוחה. גם חולה, לא מברך הגומל עד שיתרפא לגמרי. לא, עדיין, הולך המשען טוב, ועדיין הולך ועושה אי ואוי. זה לא יברך. יחכה עד שיהיה בריא, אז יברך. ואמרו רבותינו, צריך לברך לפני 10. שנאמר, ירממוהו בקל עם. הגמרא בפסחים ס"ד אומרת, אין קהל פחות מ10, קהל 10. במושב זקנים האלו, מצווה לכתה חלה, שיהיו גם כן זקנים, שני תלמידי חכמים. אין זקן לשכן החוכמה, כן, שני זקנים, שני תלמידי חכמים, שיהיו בתוך 10. הגמרא הזאת, השמיטו אותה כמה ראשונים. בעל הלכות גדולות. והריף שמיטו אותה, שצריך, לא צריך שיש תלמידי חכמים.
חלקת המרן, לך תחדה, תהיה את המאחרים. אבל לא מעכב. מאחרים לא מעכב. אפילו אנשים פשוטי העם. יש עשרה, יברך. מחלוקת בין מרן והטור. האם העשרה האלה מעכובה? צריך דווקא שיהיה עשרה, ולא שיהיה עשרה. אם יברך, כמובן למשל, אדם נוסע לעסקים בהודו. יש מקומות, יש שם מניין, יש שם יהודים. והוא מוכרח בשביל העסקים שלו, הוא נוסע לשם. הוא רוצה לברך, הגיע לחוץ לסור שלום, רוצה לברך הגומל. לא יברך הגומל. עד שיהיו עשרה, זה דעת מרן. הטור, ביעקב על הצורים, הוא אומר, לא. וצריך להודיע לפני עשרה, צריך, איך תענה משמע. לא בדעבד. מקשים על הטור, הוא בעצמו כתב, בעברי דעה, סימן השעין דלת. ספר תורה, שאין בו תגיד פסול. למה שבגמרא כתוב, האותיות שעטנז גט, האותיות האלה צריכים זיונים. זיונים, לעשות להם תגיד. מלשון צריכים, הבן עקובה. רק כותב הטור. כי למה פה אתה אומר, צריך לעקובה, לא לעקובה. שם אתה אומר צריך לעקובה. חליק רבי עקיבא איגר, עליו ושלום, אומר, לא קשה. מתי שאומר את הגמרא, צריך לעשות כך וכך, זה לכת החלה. זה כמו, צריך לכל קריאת שמע להשמיע לאוזניו. קריאת שמע צריך להשמיע לאוזניו. אם לא השמיע לאוזניו, יצא, לא מעקובה. גם פה, צריך להודיע לפני עשרה. צריך לכת החלה. בדעבד, יצא. ושמע, האותיות צריכים זיונים. כלומר, בלי זה, זה לא אותיות. הוא מחליק בלשון שלו. אבל מרן אומר לא כך, צריך לעקובה משמע. דווקא שיהיה עשרה. אם לא יהיה עשרה, יש את עבדתו. הוא מצא מרן, רבן יהונה. רבן יהונה, תמידי רבן יהונה, באותה ברכות יונדלת, כתבו בפירוש, צריכים עשרה ועקובה. בלי עשרה אסור לו לברך. כותב מחסית השקל, אם בירך אבי ברכה לבטלה, בני עשרה. לכן אין לו אין דרך אחרת, גם בני עשרה. יחכה, אז שימצא עשרה, יברך. לא ימצא עשרה, לא יברך. לא מתרים לו מברך ברכה לבטלה, בשביל שאין לו מצא עשרה. בדבר הזה יש קצת תמיהה על כנסת גדולה. ספר כנסת גדולה שחבר אותו הגאון מרן החביב. החביב ראשי תיבות חיים בין ישראל ובין אסתי. הגאון, ראש בית דין, בעין סלוניקי, בעין תזמיר. הוא כותב שם דבר אחד. אבל הנשים מתביישות לבוא בפני עשרה לברך. אם קרה להם דבר שחייבים ברכת הגומל, הם מתביישות לבוא בפני עשרה. לכי אין תברך בפני נשים. איך יועיל נשים? אין קהל פחות מעשרה, קהל ישראל, זכרים. לא יועיל בזה נשים. לכי דבריו לא נכונים, מבחינה וכבודו. אלא, למשל יולדת, יולדת היא בסכנה. אחרי שעברו שבעה ימים ברוך השם, יצאה מהסכנה. צריכה לברך, הגומל. איך עושים? מביאים מניין בבית, פנים שם ערבית, מחליק להם, גם כן, קצת טופי, מעט צורים, מעט דבש, כבוד, כבוד, לחסמך, שהיה להם. והיא תגש בפני, בפתח הבית, על ידי עשרה, תברך בחד הגומל, יפתחו לה את זה. ברוך השם, כולם היום מתאים לקרוא ולכתוב. תברך בחד הגומל, וצריך את החובתה. כך לעולם תהיה עשרה, בפני עשרה. לא יהיה פחות מעשרה. אם תברך בעזרת נשים, וישמעו האנשים, וזה לא מוסכם. למה עזרת נשים הרבה פעמים מגיעה למעד למעלה. זה כמו מחיצה אחרת, כמו בניין אחר. ולא מסתרף עם עשרה האלה. לא שווה עם עשרה. לכן זה לא קשור עשרה. זה
צריך לברך בפני עשרה לעקובה, כמו שפסק מרן. בפרט שמצא שכח לדעת המן עיונה, כתב בפירוש, צריך לראות לעקובה. אליה רבה הסכים עם מרן, שכח מסע גם ברבן ירוחם, פסק כמו רבי יונה. דהיינו עקובה, עשרה לעקובה. שיאמר הגומל לחייבים טובות שגמרא לי כל טוב, עונים לו אמן. קודם כל שכן אומרת אמן, זה ברכה. כל ברכה חייבים נעמוד תחנך אמן. אחרי שעוני אמן, אומרים לה, אין שגמרך כל טוב, שגמרך כל טוב לעד ניסה סלע. כמו שקרה לך הנס הזה, אל תחשוב, תתמעטו זכיותיך. עוד לא יעשו לך נסים. מי שגמר לך טוב, ישתבח שמו. ורחמה מלא רחמים. גמולך הכל טוב, נעשה סדר. כך הם עונים לו. זה כמו ברכה שיוסיף הקדוש ברוך הוא לעשות לו עוד נסים ונפלאות. לפי הפירוש שכתב מרן, הגומל לחייבים טובות, הקדוש ברוך הוא גומל גם לאנשים שהם חייבים, שהם לא הגונים, גומל להם טובות, ברוב רחמיו. על פי זה, הוציא דין. הגאון רבי משה מינץ כתב דין, קטן שהיה חולה, שגע לחנוך, בן 9, בן 10, והיה מסכן חולה. ואחר כך ברוך השם עברי, השם שלנו רפואה שלמה. כשקם מחוליו, לא יברך הגומל. איך אומר מרמיד? למה? הוא אומר, הגומל לחייבים טובות. לחייבים, אתה חייב? פחות בר מצווה, זה לא בר עונשים. הוא לא בר חיובה. מה בדקת החייבים? לכן לא יכול לברך. מי יברך? הוא קודם אומר שאבא שלו יברך במקומו. מרן חידה אומר, מביא דברי מרן, שהאב לא יכול לברך על בנו. ולא יברך על אשתו. אפילו על אשתו. זה לברך הגבר, היא מתביישת, מברך במקומה. לא יכול. מי שקרה לו הדבר, המקרה המאורע הוא, צריך לברך. כן, הקטן לא יברך, לגמרי. יפסיד את הקטן ברכה. זה כל זה אומר, מהרב מינץ. הרב חידה, הרב מגן אברהם, מסכים איתו. הוא מוסיף. ואם תאמר שישמית מנת לחייבים, הרי משנים מטבע שטבעו חכמים, עושה שלא כדין, ולא יכול להשמיט. כך כותב מגן אברהם, אבל באמת, מתי זה משנים מטבע שטבעו חכמים? יש לנו הרשב"א, אין למעלה מהרשב"א. בברכות י"א כותב, במשנה כתוב, במקום שאמרו להאריך בברכות, אין דרושה לקצר. לקצר, אין דרושה להאריך. אומר, אם ככה, למה רבותינו לא מנו כל ברכה כמה תיבות צריכה להיות, לא פחות ולא יותר? אומר, זה לא המנוי, המניין למעקב. הנה מצאנו, הגמרא אומרת בברכות דף מ', בנימין רעיה, כדאבה אכיל פת, אוכל פת, אומר, בריך רחמנה מראה דבהי שפיתה. לא אמרנו, מוציא לחם מן הארץ. רבותינו ככה מוציא לחם מן הארץ. אלא כל שעניין הברכה שאמור, מה שאמרו, במקום שאמרו להאריך אנושה לקצר, דהיינו או בפתיחה או בחתימה של הברכה. בשם שמיים, ברוך אתה השם, אלוקי מלך העולם. או במקום שיש חתימה בברכה, ברוך אתה השם, רופא כמו זה בפנינה הזאת. כל שיש בברכה, בברכה, בפתיחה, בחתימה, לא ישנה. אבל באמצע הברכה, אם נוסיף מילה, הוא גרע מילה, זה לא כלום. זה יוצא את החובתו. לא יהיה משנה מטבע שטבע חכמים. זה כותב הרשב"א. גם עד האחרון, שגם הגאון רבי סזלמן מצר,
יש לו חבור אבן האזל על הרבם. והוא כותב שם ככה. דע לך, מה שאמרו החכמים, משנה מתרש טוב החכמים, רק אם משנה בפתיחה או בחתימה. אבל משנה באמצע, מוסיף מילה או בחוק חונה, זה לא קשה משנה. ויצא את החובתו. אוקיי, גם כאן, מה יש? חתן הזה לא יכול לבוא לחייבים, בלי לחייבים. הגומל, טובות, שגמרה לכל טוב. מה יש בזה? כך כותב באמת הגאון חבות העיר, בספר מקור חיים, של מנת לחייבים אל המעכבת, והקטן יכול לברך. הרב חידה לא נכנס, היא מעכבת למעכבת. רק כתב, אצלנו פשט המנהג בגלילותינו, שהקטן מברך הגומל. אחרי המנהג, אני מנהג הרב קדום. יאמר לחייבים, לא יאמר לחייבים, על הכיפו. שזה רשותו. אז יכול לברך הגומל. לכן, אם קרה הנדבח, חלילה, שהילד, שגל ענוך, בן 9, בן 10, בן 11, שיודע למי מברכים, יודע למי מברכים, הוא חייב מסכן, היה חולה מתרפא. גם כן, יברך את הברכה הזאת. הגומל, החייבים, תבוא שגמרה לכל טוב. תמאתי איש הפרים מגנים, ישבה אנשים לקטן. מה לדעתו של מערב מיינץ לא יברכו. איך בשיח לזה? נשים בעמונותיהם. הוא אומר, לא, אנשים נהיה נשים בעמון בעליהם. לא בעליהם. אלא הם פחות עמונות שלהם, גם אם יעשו עמונות, והקדוש ברוך הוא שריח להם, וגמרנו. בשביל מה אתה אומר? נשים לא יברכו. אין בזה, לא טעם ודוריה. זה כמו שאמרתי. אישה יולדת, בעלה ידאג. שיביא למניין אחרי 7 ימים, בני ברית יצחק, אם זה עם זכר, או עם נקבה, לא חשוב, יביא, יזמין 10 אנשים, יתפילו שם ערבית, ככה בניגון, יעשו ככה שמחה, כן? ואחד יקול עם סוכריות, מגדנות, יבוא אדון יאיר, יש לו הרבה סוכריות, כן? יחדק להם, ברוך השם, ותגיד, תבוא, תגש, תברך לך את הגומל. קודם היו אנשים צנועות יותר מדי, היו מתביישים לעוד איש, היו הולכים להתעלף. אבל ברוך השם עכשיו, קודם רגילים בנותינו. בספר הלבוש, ובמרדכי יפה בעל הלבושים, כותב, יש הלכה בהלכות 7 הלכות, שמברכים בבית חתנים. כתוב, הם היו בבית אחד, אנשים ונשים ביחד, זה יש שם הרורי עבירה, לא יברכו יש שמחה מעונו. אין שמחה מעונו. זה כתב בספר חסידים. באס בספר הלבוש הוא אומר, זה היה בזמנו של ספר חסידים. ספר חסידים היה זמן בעלי התוספות, זה 700 שנה. אבל בדורנו, כבר אנשים רגילות בינינו, יוצאות לשוק וקונים ומוכנים, ורימו שם תמיד, כן, רגילות בינינו, דמי באפיין, כחכך ברי. לא מתגשים, לא עיניים, לא ירחו, לא עובדו שום דבר. יבואו, יברכו, יחנו אז שסוחנו עונו. זה כותב הלבוש. פעמים יש אנשים, שקוטטים הרבה. בשביל אם יש מחיצה, במקום ההוא, בין האנשים לאנשים. אם אין מחיצה, עושים בעיות הרבה. לא צריך. זה חומרה. לפי הדור ההוא, היו מחמירים. כותב הלבוש בזמננו לא מחמירים. לכן אם יש ככה ריב בין המשפחות, לפעמים המשפחה לא כל כך הדוקה. לא רוצים שיהיה מחיצה, רוצים לשבת, כל משפחה לבד, כל משפחה, שולחן לבד. לא צריך להתקוטט בשביל הדבר הזה. אם אפשר, יעשה מחיצה, אם לא אפשר, לא צריך. עכשיו לומר דבר כללי בעניין מצוות הלכות כוונה. כותב מרן, אם יש הרבה שזה חייבים בחד הגומל, ויש אחד שהוא תמיד חכם ורוצה לברך ולפתור את כולם. הוא אומר, יכול,
אם הוא מכוון להוציאם, והם מתכוונים לצאת ידי חובה, כן, יכול להוציא אותם ידי חובה. במלכת הגומל. אז עומד, מברך. אז הוא כתוב, המברך הגומל צריך לעמוד. וכל העם יושבים. ומושב זקנים האלו, יושבים. הוא עומד. כך יעמדו כולם על ידו. הוא יברך הגומל, יענו אחריו אמן, יצאו ידי חובה כמו שברכו. זה כותב מרן. כדבר הזה כתב בסימן ישות ג' אם אחד רוצה לפתור את חברו מאיזה ברכה, צריך שיקבל ועושה את חברו. וגם בשומע, צריך שיתקבל לצאת ידי חובה. בלי זה לא יצאים ידי חובה. כך פסק מרן, סימן ישות ג'. כאן יש מקום לפלפל, להעיר. מהי? מרן כתב בסימן סמך, סעיף ד' יש אומרים מצוות צריכות כוונה, ויש אומרים מצוות צריכות כוונה. בהלכה שמצוות צריכות כוונה. כוונה פסק הלכה. מצוות צריכות כוונה. אדם שעושה איזה מצווה, והוא לא מכוון איזה מצווה, לא שווה כלום, לא עשה כלום. קודש סובב אותם לקחת לולב. בידי מסובו של הקודש ברוך הוא, מה שווה את לולב? תקח לו כך בידי. זה שווה איזה דבר? תקח עכשיו לולב. שווה איזה דבר? כלום. זה לא מצווה. רק מצוויו של הקודש ברוך הוא נעשה את מצווה, לכן מצווה שלחות כוונה. אני מקבל, נצא את החובה לפני הקודש ברוך הוא. כך, נחתפינים. כל התפינים של המחמנים. נחתפינים. קודש כל שפה אותנו, ולראות על ידך. כשאנחנו מדברים לקבל איזושהי מצווה של תפילין, הרי הוא מקיים מצווה של הקודש ברוך הוא. אבל לא מקבל, לא עשה כלום. כי לכן, יש בזה מחלוקת. יש אומרים צריכות כוונה, שאין לא צריכות כוונה. כל המחלוקת שלהם נסובה בגמרא בראש השנה כ"ח. אם המצווה צריכות כוונה או לא צריכות כוונה, יש מחלוקת גדולה בראשונים. זה אומר כן, זה אומר לא. מרן פסק לנו את ההלכה. ההלכה, מצוות, צריכות, כוונה. נגמר. אחרי מרן אנחנו לא פסקים שום דבר. כותב שם המגן אברהם, ומכל מקום, וזו מצוות דרבנן, אין צריך כוונה. כן, כתב הרדב"ז בתשובה, שבשם הרדב"ז, ובספר משפט צדק, שני ספרים. ששניהם אומרים, מצוות דרבנן לא צריכות כוונה. למה? למה מצוות דרבנן לא צריכות? כותבים כמה אחרונים, שהטעם הוא, זה מחלוקת. בדאורייתא, ספק דאורייתא לחומרא, פוסק מרן, צריכות כוונה. אבל בדרבנן, שספק דרבנן לכולה, הוא מספק גם, לכן הוא יעלה כן, לא צריך כוונה. כל הדברים האלה תימויים מאוד. איך נענה מהם דברי מרן פה, ברכת הגומל זה דאורייתא, וכולי זה רבנן. כותב מרן בפירוש, צריך לכוון להוציא את השומעים, והשומע צריך להתכוון לצאת, ואם לא, לא יצאו את החובה. כך כותב מרן. וכך כותבים שבדרבנן לא צריך. הנה מרן כותב, בדרבנן צריך. מחזיק שקל, הרגיש בקושה הזאת. הוא בא תמיד להגן על דברי מגן אברהם. אבל מה שכתב מגן אברהם בשם הרדב"ז, שבדרבנן לא צריך כוונה, לא תקביד ככה להלכה. שהרי הוא בעצמו כתב בסימן תפתית שלא יצא ידי חובה. אלא הוא כתב את דברי הרדב"ז. אבל הוא בעצמו סובר כמו מרן. שצריך כוונה גם בדרבנן. בין דאורייתא ובין דרבנן. כשאנחנו נעמיק קצת, נוכל לתלות את זה באיזה מחלוקת אחרת. מחלוקת הראשונים. אם זה שמצוות צריכות כוונה, מהתורה צריכות כוונה, או חכמים צריכו כוונה. בדרבנן. בספר שמש צדקה. מעריך בזה הרבה. הוא מעלה שמצוות צריכות כוונה זה מדאורייתא. חייב לקבל. אם לא קבל, לא עשה ולא כלום.
כדפי זה, לומר, כמו שכותב פר החדש, בסימן תו עיני. כל יתקון רבנן, כאין דאורייתא יתקון. כמו שמהתורה צריך לעשות כוונה מדאורייתא, כך מדרבנן צריך לעשות כוונה מדרבנן. אבל יש חוק. מצאנו רבין יהונה, שהיה כל הזמן בכתב יד. הדפיסו אותו לאחרונה. תפס בספר אחד, בספר הזכרונות. כותב, בדע שכל מה שבסוף צריכות כוונה זה מדרבנן. כך הם יעשים גם כן, הגאון מביט, חברו של מרן, במשה בן יוסף טירני. יש לו ספר עד הרמב״ם, קריאת ספר. וכותב שמה שזה רק מדרבנן. אם כן, יש לנו מחלוקת. איך הדין? אם זה דאורייתא, נאמר, כל דקו דרבנן, כי אין דאורייתא את הכל. כמה שמהתורה צריך כוונה בדאורייתא, כך מדרבנן, צריך כוונה מדרבנן. אבל אם תאמר, כל המסור שזה כוונה מדרבנן, זה רק מדרבנן, אפילו עד דאורייתא, אז לא יש לבנן, לא יותר כך חמים. עשו את קטן לקטן קטן, לא עשו כל כך. זהו, תלוי במהלוקת הזאת. עקו פנים, לדינה, כוונה כמו הרמב״ם, שמצוות צריכות כוונה, במדאורייתא, במדרבנן. כך העלה פר החדש. הנה יש לנו, ראייה גמורה לדבריו, ברכת הגומל, ברכת הגומל זה מדרבנן, זה לא מדאורייתא. אפילו אחי, אנחנו אומרים, שמברך, המברך צריך לכוון. ועד מתי יברך ברכת הגומל? אדם הראה לו מאחד מארבעה הדברים האלה. כמה זמן יש לו עד שיברך? לחתך אלה תוך שלושה ימים. אם מוציא עשרה, מוציא הכל בסדר, תוך שלושה ימים חייב לברך. כך כותב הרמב"ן. אבל אם לא ברך, נאנס, לא ברך. עד כמה זמן יכול לברך? כותב מרן, מברך כל זמן שירצה. אפילו אחרי 30 יום, אחרי 40 יום. נזכר שהוא חייב ברכת הגומל, איך יברך גומל. כך כותב מרן. בספר דברי חזקיהו, של הגאון רבי חזקיה, חזקיה שהיה עבדים פה בירושלים. הוא כותב שמה כך. חכם אחד הורה שאינו יכול לברך אחרי שלושה ימים. פירש כך כתב הרמב"ן. אבל חכמים אחרים חוקים עליו. אומרים לו, לא, רק כתב, ברק כל זה מה שירצה. בא הרב חזקיה שבתאי בספר דברי חזקיה ואומר, אנחנו יודעים, כלל אחד אמר שאמר, שאמר מרן חידה. שאפילו בכל מקום עושים כמו מרן, ספק ברכות להקל, אפילו נגד מרן. אם יש מחלוקת, פוסקים שלא לברך. כך פסק הרב חידה. ולכן שאלו את הרב, איך לעשות? איך הלכה בדבר הזה? אמר, נראה לי שרבים סוברים כמו דעת מרן, שברך כל זה מה שירצה. כך כותב אורחות חיים, כך כותב קודבו, כך כותב רשב"א, כמה פסקים. לכן הולכים אחרי הרוב. אפילו בעניין ברכות, הולכים אחרי הרוב. באמת זה לא נכון. גם בעניין ברכות, כל כך דבר חמור, ספק שברכה לבטלה, לא מברכים בספק. אפילו נגד מרן, אפילו נגד הרבים. מאיפה ראיה? שווה נגד רבים. מרן! אנחנו כל דבר הולכים אחרי מרן. מרן עצמו. בדבר שיש בו מחלוקת. רבים פוסקים כך. מעוטים פוסקים כך, הוא חושש לדעת המיעוט שלא לברך. אחד מהם, יש כמה דברים. אחד מהם, בן אדם שאכל פת, מספק אם בירך ברכת המזון. ספק לא בירך ברכת המזון, חייב לברך, מספק. למה ברכת המזון דאורייתא? ברכתה וסבעתה וברכתה. אבל ברכות אחרות שיהיו מדרבנן, כגון ספק בירך בנפשות, ספק לא בירך, לא יברך.
למה זה דרבנן? ספק דרבנן לכולם. זה פשוט. אבל יש מחלוקת. האוכל דבר, עוגה למשל, דבר שצריך ברכה מעין שלוש. אחר, שעור כזית ויותר. ברכה מעין שלוש. ואחר כך נספק. ברכתי ברכת מעין שלוש וברכתי. ספק. האם יברך או לא יברך? אתה לא במחלוקת. הרמב״ם סובר, ברכה מעין שלוש זה מדרבנן. אם יש ספק, לא תברך. ספק ברכות להקל. אבל לעומתו, יש הראש, הרשב"א, השלמה, הריטב"א, הר"ן, רבן יונה, כולם פוסקים שברכה מעין שלוש מדאורייתא. מרן נביא את כל המחלוקת הזאת. אמר, בספק ברכות להקל. עזבת את כל הפוסקים, פוסקת כמו הרמב"ם, מה קרה? הרמב"ם, נכון, יש לו, לא יחידי, סמ"ג פוסק כמותו, רבי משה מקוצי. הוא תמיד הולך אחרי הרמב"ם. והוא פסק גם כן שזה מדרבנן. אבל איך שניים נגד שניים האלה, יש שבעה, שמונה שאומרים, צריך לברך. למה עזבת אותם? הנה, ספק ברכות להקל, אפילו נגד רבים. כן, התירוץ של רבי יחזקאל של בגדה מעילה וכבודו, לא מעין כלום. מה הוא מביא כשיש כארבעה, חמישה שפוסקים נגד דעת הרבן? התירוץ הוא אחר. כותב הרב תרומת הדז'ין, כל דבר שיש בו מנהג, לא הולכים אחרי מחלוקת. לא מתחשבים במחלוקת. לא נספק ברכות להקל, רק כשאין מנהג. כשיש מנהג, עושה כמו המנהג. לא זזים מהמנהג. כך כותב תלמד דשן, כך כתב רבעים פלאצ'י, כך כתב רבי יסועים ורבי עניים. כולם כתבו כך. כן, למעשה כאן, מה המנהג? מלכים כל זמן שירצה, מעיד בספר כף החיים סופר, שמנהג פשוט, שמלכים כל זמן שירצה. כך ספר שאול שאל, ספר של רבי מכלוף משה הכהן מג'רבה, גם כן, שאלו אותו, הוא אמר, המנהג פשוט, שברך כל זה מה שירצה. כן, כל מנהג, אתה אומר, סביר, הכל זה, כן. זה עוד טעם, אבל לא מטעם של הסקה של ביתאי. צריך לשמור מקום בשמר. זה ספר, הברכה הזאת, היא ברכה של הודעה לקדוש ברוך הוא. אדם אסור שיהיה כפוי טובה. צריך תמיד דבדול השם חסדו, שעושה לנו, השתבח שמו, בשיא נפלאות. הנסיך שבכל יומנו, על סביבותיך וטובותיך שבכל עת. אדם לא יהיה כפוי טובה. אתה תמיד צריך לייחד לקדוש ברוך הוא ולברך שמו, על הקדוש ברוך הוא. מי שעושה ממנו נס ואומר שירה, עושה ממנו עוד נס. כמו שעשה דוד, דוד המלך. הלך אצל שאול המלך, שירשה לו להתמודד נגד גוליית הפלשתי. נראה אותו, דוד הוא הקטן, שגדל פלשתי ענק, שיש אמות וזרת. ואתה תלך לנחים עם זה, תתקן את כל העם, ויגבר עליך, ובסוף נהיה לעבדים שלהם. לא רצה לתת לו, אבל אחר כך אמר לו, אדוני, בוא אספר לך סיפור. אני רועה צאן של עבדך אבי ישי. ישי, הוא היה ידוע אצלו, הוא היה חכם גדול. כן, אני רועה צאן שלו. וניגשו אליי ביער, ניגשו אליי גם הארי, גם הדוב. הגמרא אומרת, גם את הארי, גם הדוב, כעבדך. הארי בא עם שני גורים שלו. והדוב בא עם גור אחד, לא היה לו רק גור אחד. ירד ילד וכלב, כמובן. באו אלה, באו לטרוף לו מתוך הסטן שלו. בא האריה, נשא שא מהעדר. שא! קנה אותו בהקפאה, נגמר, זה שלו. האריה ימסור את נפשו שלא יקחו לו את זה. הוא אחז בזקנו וכתיר והמיטיב, לקח את זה. כך מספר לו. כן.
כמו שעשה לי כל כך נס. ראה לי נס שקעתי, קעתי את הערי ואת הדו. כולם, תמודדו, כולם. תחתך, אחד על שני. גם הערי, דו. הראש של הערי, כמו פלדה, זה לא ראש ככה רגיל, תקתק אותו ביד. היד יכולה לשרר. אבל הוא נתן לו כל כך כוח כזה, נתן לו בום אחד, יאללה. חסן אותו. איך? תשתבח שמוע קודשו. אבל היה פנשייה ערי לזה, כאחד מהם. אם יכולתי להתגבר על היועץ הדומים, יכולתי להתגבר עליו. בוא, שם יש פסוק, קרא וכתיב. ויקח סמי העדר, כתוב זה. בכתיבה כתוב זה. אבל קריאה קוראים סה. מה זה? למה יש שינוי הזה? אבל הגאון מבינה, מצא במדרש, אחרי שראה דוד המלך, נס שקרה לו עם הסה הזה, לקח אותו, שחט אותו שחיטה כשרה, בדק אותו יפה, והיה גלט, כשר למהדרין. מיד עשה סעודה לעניים, והכין את בשרו לעניים. ולקח את העור שלו, עבד אותו, ועשה ממנו, עשה ממנו מעיל. כל פעם שרואה את המעיל, זה המעיל של הכבש, שבו נעשה לי הנס, כדי שיזכו נוסף לקודש ברוך הוא. יברך אותו תמיד. אבל אחת השם בכל עת, תמיד תלה טובה פי. כשבא אצל שאול, בא עם הכבש, עם העור הזה, עם המעיל הזה. ונעשה זה מהעדר, תראה את זה, זה העור שלו. נעשה את זה מהעדר. כן, כך, להודות את הקודש ברוך הוא. תמיד זה נתקין נוספת לדעותיו. לא להסתפק מועט. זה, גמור האדם שלא יהיה כפוי טובה, אינו הכרת הטוב. לכן, ידקדק כתב בעניין הגומל, בתא שחייב לפי הדין שלנו, לפי הדין ספרדים, לא אשכנזים. יאבא לא חכמי אשכנז יחול חכמי ספרד לחול. מה לא פסק כמה חכמי ספרד? אחר עקר. כן, ידקדק, נברך בחד הגומל. נאמר, דבר קטן אחד פרשת השבוע. אלה תודות נוח. נוח, אי צדיק תמים היה בדורותיו. את האלוהים מתהלך נוח. כתוב בדורותיו. מה זה בדורותיו? שני דורות היו לנוח. שבועיהם עמד המבחן. האחד, דור המבול. דור המבול, שעית כל בשר מדרכו על הארץ. גלו עריות, שפיכות העבודה זרה. והוא היה צדיק. לא חס ושלום, נפטר אחריהם. צדיק תמים. זה צדיק. מה זה תמים? כשהיה דור הפלגה. אחרי המבול, באו דור הפלגה. והיה כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. אמרו, אנחנו נעלה למעלה ונעשה בו מלחמה. מה בא החרלות העניונים, ועזב אותנו פה למטה, נעמיד את כתכתה. עשו מוגדר, יאללה, שיבנו, טפשים, טפשים. הגיעו לשמיים, הגיעו. רוצים להגיע לשמיים. עד שהקדוש ברוך הוא בבית לשונם, והכל ירדו. והוא היה תמים דעים עם הקדוש ברוך הוא. לא בזה הלך עם הרשעים, ולא בזה הלך עם הרשעים. כי הצדיק תמים היה בדורותיו. אחר כך, כשקרחו, רוצה להציל אותו מהמבול, הוא אומר לו, ודך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. לא אמר תמים. למה עדיין דור הפלגה לא היו. תמים, תמים תהיה משם אלוהיך. זה דור הפלגה שבאו ללחם עם הקדוש ברוך הוא כביכול. אבל צדיק, צדיק משלח ותן לו, זה בן אדם לחברו. הם רשעים, גלו עריות, שפיכות דמים. כדי הוא צדיק למאה בדורותיו. אבל באו רבותינו, מסכת סנהדרין, דף קוף חט. רבי יוחנן אומר, בדורותיו, בכל שכן בדורות אחרים. אפילו שדו כולו רשעים, הוא עמד מנגד, נגד הזרם. נשאר בצדקו. שתקיש אמר, בדורותיו, ולא בדורות אחרים. ומי היה בדורות של אמרו אבינו?
ואין עכשיו בכלום. לפי הדור שלו, כולם רשעים, והוא ברוך השם, הוא לא רשע, לא מגלה עריות. באים לעשות שידוך, מה השבח של החתן? אומרים, הוא לא גנב, הוא לא גזלן. זה שבחים, זה שבח, זה לא כלום. אז זהו, דורותיו. ומי בדור של אברהם אבינו, שכל כך היה עשה חסד עם הבריות, עם הקדוש ברוך הוא. הוא יטע אשל וירשבה, ויקרא שם בשם השם אל העולם. למה ריש לקיש? ככה עושה. יש לו דרך, נגיד, דרך שבח, כמו שאמר ביוחנן. יש לך שני דרכים. איך תחפה בדורותיו ולא בדורות אחרים. יש לך דרך לומר, בדורותיו וחושכם בדורות אחרים. למה תפרש לגנאי? למה לא תפרש לשבח? נוח, מה עשה לך את הדבר? גנב לך את הדבר? למה אתה מציק לו? למה אתה מפרש דברים שנגדו? רבותינו נמדו אותנו. הביא דן את חברך לכזכות. אדם תמיד לא יחשוד בקשרים, ויש לו שני דרכים, לחשוב כך או לחשוב כך, תמיד ידין אותו לכזכות. בצדק לשמור את עמיתך. ידעו את חברו תמיד בצדק. היה מעשי. היה גאון אחד, קראו לו רבי צבי הירש, מצ'ורטקוב, עיר, צ'ורטקוב. זה קרה בפולניה. ואבא של הגאון בעל ההפלאה, ופנחס לוי איש הורוויץ, ואחיו רבי שמואל הורוויץ. והם של שני הגאונים האלה. היה צדיק וישר, חכם גדול, דיין, הבית דין. לדבר רוחו של אחד מפשוטי העם, אבל היה אדם מירי שמיים, רבי מאיר רוטשילד. רבי מאיר רוטשילד, זה הלך נהיה שתמה של בית דין. בחינם, אין כסף, כדי לשרת את הרב, להיות קרוב בקרבתו של הרב. והיה עושה לו תמיד נחת רוח. כל מה שמבקש אותו היה עוזר. הוא היה ימי ביתו של הרב. יוצא ונכנס ומשרת אותו. הרב הייתה לו בת רווקה. רוצה לחתן, רוצה תמיד חכם. עושה תמיד חכם עני. אין לו כסף. מאיפה הביא כסף? אין לו כסף. והיה מחביא לו כסף לדוניה. עד שאסף 500 יהודים, באותו הזמן, זה דבר קשה מאוד. והיה שם אותם בתוך סטנדרט, יש לו תיבה של הסטנדרט שם, עם מפתח, ועצם שם את הכיס עם זהובים האלה. ליל בדיקת חמץ, בא לבדוק, לעשות בסוף יחד לקח חמץ, פתח את המגברה, אין הכיס. הכיס והזהובים נעלם. באותו זמן דווקא, לפני יומים שלושה. זה רבי מאיר רוטשילד, פתח חנות לרווחה, הוא התחתן בקרוב, פתח חנות, בשביל הפרנסה שלו. כולם, אנשי ביתו, שאלו, אתה תמים יותר מדי, לא מאמין בכל אחד. מי גנב את זה? ודאי שזה, מי רוטשילד גנב את זה. אתה ראה את פעם את הכסף שלך, ואתה גנב את זה. מאיפה הלך פתח חנות? פותחים חנות בחינם, עונה הרבה כסף. אלא ודאי הוא גנב את זה. והרב לא היה מאמין. אל תדברו עליו, זה לא נכון. הוא אדם ירא שמיים, הוא אדם טוב. כן, אתה תמים, כל אחד ירא שמיים, כולם ירא שמיים שלך. וככה מדברים אותו, צערו אותו מאוד. אשתו, בניו, כולם קמו עליו. לך אצלו תחקור אותו, לך תחקור אותו. מה תחקור אותו? מה אגידו, אגידו, גנבת? בקצור, רבו עליו, לא היה לו מנוחה. למחרת מסכן, יום ערב פסח, הלך לחנות. הלך, ראה את הרב החנות, את המשמש. ראה אותו בחנות. זה שמח לקראתו. חשב שבא הרב לברך אותו בשביל החנות החדשה, שיהיה לו הצלחה. קיבל אותו בכבוד גדול, ועכשיו הרב התבייש להתחיל. איך יתחיל?
איך יאמר לו? מה יאמר? אחר שכנע מעט, התחיל לומר לו, כך וכך כתבו לי איתה 500 זהובים שהיה לי בתוך זה, בתוך רמזים, רמז לו כאילו הוא נחשד בזה. הוא מתפייש לומר את זה בפירוש, כך ורמז, אבל רבי מאיר היה חכם, הבין שהרב חושד בו, שחושד בו, שבעלי ביתו חושדים בו. אמר אדוני הרב, אל תסתער, אני לקחתי את הכסף. הייתי מוכרח לפתוח את החנות. עכשיו אני אתן לכם מזומן 200 זהובים. 300 האחרים, תרשה לי, במשך 6 חודשים, 10 חודשים, אשלם לך כל יום מעט, כל יום מעט, ואשלם את הכל. הרב שמח שלא חשד בקשרים. לקח את הכסף, ועזר הביתה וספר להם. שמחו, איזה שמחה גדולה. שמחונה, שמחונה, ושמחת התורה. מה האמת? האמת, הוא לא נגע בזה. שיחל וכזב. הייתה לו משרתת גויה. הרב הזה, היה לו משרתת גויה. והמשרתת הזאת נשואה לאיזה אחד. מנבר כמוה. והיא שמה לב על הזה, עשה עוד איזה מפתח, מפתח של גנבים גם כן, פתחה את זה וגבה את הכסף. והרב לא ידע שהיא גבה לו. לא חשדו בה, חשדו באיזה מסכים, בעירות שם. היא מסרה את הכסף לבעלה, בעלה חכה שבוע, שבועיים, ראה אין קול ואין עונה. אין רעש על הגניבה, אנחנו טמן את הכסף תחת איזה רצפה סמוך לבית שלו, בעשר שלו, ושם שמה. אחר כך יש לו הרבה חברבש, קשיים כמוהו, אמר בואו נשתה היום, נעשה לו יום שמחה. הלכו, לקח דינר אחד זהב, והלכו לחנות של משקאות חריפים. תן לנו. תן לכולם, לכל החבר'ה, יאללה. כאן שותים, איי, מנגנים, מסועקים, משתגעים. בסוף, זה שלם כסף. שלם. זה היה דינר זהב, זה הייתי הולך, מצאתי אותו ברחוב. לכן, אני נתת לך אותו. תן לי עודף. נתן לו את העודף, והלך. ויהיה חיל עוד 7 ימים, כמו נוח להבדיל. אחרי 7 ימים, רגע, שקט, נראה שזה דבר, הלך שלו עוד פעם, למרזח הזה, בית משקאות, הביא את החברים שלו, על החבר'ה, נוכן, נשתה, על הגיד סחבו, נכין ושוטים, כן? גם כן בסוף, מה שרצינו עוד זה היה מה, דין הזהב, אמר, גם זה מצאתי היום, היום מצאתי את זה. אנחנו עושים מציאות דין הזהב, ומתן דירי זן זורקים ברחובות. הוא הלך ישר, זה קצין המשטרה. קצין גבוה של המשטרה. ספר לו את העניין. וזה הדבר חשוד אצלי. אמר לו, כן, תראה, בסתם הוא יבוא עוד פעם אצלך. כשיבוא עוד פעם אליך, תתן לו הרבה שישתכר. תתן לו חריף, לא ככה חיים של הבדה. מייס ענבים, מסמס בטחים. תתן לו, ככה דבר שהוא חריף מאוד, ועד שישתכר. כשישתכר, נכנס יעין לצד סוד. אתה תשמע מה הוא אומר, ותבוא תגיד לי. טוב, וכך עשה. כך אחרי שבוע ימים, בא עוד פעם עם דין הזהב חדש. נו, גם כן מצא ברחוב. כן, נתן לו להשתכר, שכן. בסוף הוא מספר לחברים שלו, תראה. אשתי גבה את זה, הכסף, מהרב של היהודים שעובדת שם, והיא גבה משם, וכל הכסף, 500 זהובים. שמעתי את זה בקרקעית החצר, מקום שמקור שמור. והוא שומע, בעל החנות שומע, הוא רק שמע את זה, רץ אצל הקצין. אדוני הקצין כך וכך דבר. טוב, יפה מאוד. בא, אמר לו, איפה הכסף? לא, אין כסף. אין כסף. תן לו סתירה אחת. מה אתה מדבר?
אז הוא התחיל לבכות. אז אחד, טוב, והודה את הכל. נקו יחד איתו, בואו גאו לחצר, הכיס עם הכסבים, חסיר שלושה ארבעה דיורים, שהוא לקח בזבז אותם. לקח את זה, הקצין, היה הקצין ישר, שלח וקרא את הרב. יש הודעה שהמשרת הגבה מהרב. אנך קרא את הרב, אדוני הרב, קרא לך בבית שלך גניבה. הרב נפעל, פחד, מה יאמר? אדוני, אגיד לך את האמת. היה לי 500 זהובים, פתאום נעלמו ממני. לא יודע מי לקח אותם. אמר לו, זה הכיס שלך? לא, אני רוצה לבד. כן, כן, זה שלי. פה יש לך 500 פחות שלושה. המשרת שלך גבה, המשרתת לך. ובעלה כבר הספיק לי באיזה שלושה זהובים. וזה השאר. קח את זה, יותר מזה, תבוא תתלונן את המשטרה. למה לא התלוננת? למה שתקת? היינו חפיסים, היינו זה. לא ידעתי. תתנצל לפניו, הודע לקצין, לקח את הכסף, ועזר בביתו. בצד אחד, צמח ותעולף. כל 500 חזרו לו. בצד שני, איך חשד בקשרים, איך חשד מי... ישב לבכות. ממש, מצאת את הכסף ואתה עוד בוכה? אמר, לא חשבתי בקשרים. איך זה עשיתי? שאמרתי למושל של... אבל זה פלע עליו. אני הלכתי אצלו. למה אמר דברים שהוא נעשה? אמר, כן, אני גנבתי, פתעתי את החנות, חודשי אחר לא חזב. נתן לי 200 זהובים. שלח קרא אותו. קרא אותו. לא מבין, מה עשית לי? אמר לו, הייתי תכבדו בצער, וזה ערב פסח, איך עשי כבדו את החג, בצער. לכן עשתי עליו, אמרתי שאני כנפתי, ופנסיתי לשמח את כבודו, שידע בחג שמח וטוב לב. ירצות, שמלך את העושר, תחוג לך וזרך עד עולם. מאז כל חנשי רשילת, זרעו אחריו כמה דורות. נשארו כולם בעושר גדול מופלג, שאפילו מלכים היו צריכים אותם עם העושר שלהם. בדיוק נתחב לך לקו זכות. תזינו ככה בזכות, לא לקו חובחת שלנו. גנבה, נחזרנו לשלקיש. למה ידעו אותו בדורותיו ולא בדורות אחרים? לשלקיש הייתה דעתו אמיתית, דעתו יציבה. לא חס ושלום. נגד נורא, בכלל. רבותינו מעריכים מאוד אדם שמזכה את הרבים. אדם שעושה רק לעצמו, צדיק מפעל. עושה לעצמו. פעם מישהו מזכה את הרבים, יורד אל העם, מזכה אותם, חזיר אותם בתשובה. זה הדרך הכי נכונה, כמו אברהם אבינו. הוא יטע אישל לביר שמה, ויקרא שם בשם השם אל עולם. מאכיל אותם, משקה אותם, רק כך מדבר להם דברי מוסר, דברי אמונה. יוצאים שמה, כולם מאמינים בקדוש ברוך הוא. אמר לו, לעזר, עבד אברהם, השם אלוהי השמיים, שלקחני הם בית אבי. והשביעך בהשם אלוהי השמיים ואלוהי הארץ. למה פה כותב אלוהי השמיים, פה כותב אלוהי הארץ? תחילה היה רק אלוהי השמיים. אף בריאה לא הייתו מאמינים בקדוש ברוך הוא. כולם עובדי עבוד הזרה. מניע עשית אותו שיהיה אלוהי הארץ. לקח איש אחד, איש. מאכיל אותו, משחי אותו, ונותן לו מוסף, עד שנעזר, חוזר בתשובה. את הנפש אשר עשו בחרן. אברהם מגייר את האנשים. שרה מגייר את האנשים. נו, אנחנו שמענו שעושה כך. דור של רשעים, יפה? למה תהיש מהם? למה לא תחל אותם בתשובה? למה לדבר עליהם? נהיה סדיק שלמים, סדיק שלמים, מה חדיף זאת אומרת? מה החכמה זאת? סדיק בפעל. תלך, תפוסו עליהם, תלך החוצה, תלך תשפיע על אנשים. ויש לך הקדוש ברוך הוא, תלך חן, נוח מסע חן. תלך, תדבר, תשפיע.
תדבר. הוא יושב כמו פסטימה בתוך הבית שלו. זה דורותיו ולא דורות אחרים. אם היה כמו דורות של אברהם, נעשם שאובה, מאומה, לא שאו כלום. רבותיי, זה דרכוש כל האדם. זה לא רק בשביל נוח ובשביל אברהם. זה בשבילנו מוסר לסכן. האדם שלא עושה בשביל האחרים. עושה רק בשביל עצמו, לא שאו כלום. לא, אלווי שיגמול אחד מני אלף, מה שכזה הוא גומל לו. אבל כשמזכה את הרבים, זה הכל שחור שמח בו. מחנה מהקשה אומר, אנחנו נקודת ישראל. אז שאני אמר, מה צדקו, יגידי תורה וידיר.